עכשיו אנחנו נותנים להם תעודת כבוד להורים שלוקחים ומשקיעים בנו. בראבו. אני רוצה לשמוע חזק חזק חזק. ריק! לא. ככה לא נראה פסטיבל סוף שנה שלנו. אני רוצה לשמוע אתכם חזק. מוכנים? חזק חזק. נסתכל עלינו מהעולם. קצת התבלבלתם, אני אומר לשאול. מוכנים? ריק! Se volvió loco alguien. כולם עומדים, מאמנים, שמאלים. כל מאמן, פוסט מזרון. כולם, כל הילדים יושבים על הטוסיק. כל הילדים יושבים על הטוסיק, שיראו את המאמנים. נאור, תעמוד. כולם רואים את נאור, מי שמתאמן אצל נאור, נאור יד למעלה. נאור יד למעלה. הנה נאור פה. מתן. כולם מכירים את מתן, כל החניכים של מתן מגיעים למתן. הנה שלומי הגיע, באיחור לפחות הגיע. פעם קודם לא הגיע בכלל. תסתכלו עם עידן, מראים לכם ידיים. ברק! כל החניכים לך לעידן. של קים ודולב להרים ידיים. יוש ודולב. נבו! כל החניכים של טל. כל ברק! החניכים של טל. ברק! לך לעידן. נבו! כל החניכים של טל פשינסקי. מידלין. לך לעידן. איתי.